בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום שני בשבת קודש י"ד לחודש ניסן תשפ"ד ערב פסח תשפ"ד. איזה ערב פסח, איזה ישועות, איזה הכנות לקראת ליל הסדר, לילה שהיא משומרת ובאה מששת ימי בראשית, ליל שימורים הוא לכם. כשאדם מדקדק בלילה הזאת, הוא שומר אותה כתקנה, היא שומרת לו על כל הלילות של כל השנה. לכן זה נקרא ליל שימורים. והנה זה נקרא חג הקדוש ברוך הוא, קרא לזה חג המצות. בתורה כתוב חג המצות, אנחנו קוראים לזה חג הפסח. הקדוש ברוך הוא משבח אותנו, ואנחנו משבחים אותו. הקדוש ברוך הוא משבח אותנו, קורא לזה חג המצות, ואנחנו משבחים אותו בגלל שהוא פסח השם על הפתח. מה הקדוש ברוך הוא משפר את עם ישראל? איזה יציאת מצרים. הלו כתוב למה אנחנו אוכלים מצות, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו במצרים, אכלנו מצות. אבל איפה? מה שכשהיינו עבדים במצרים אכלנו מצות? זה קצת פלא. כתוב, ויופו את המצות אשר יוצאו ממצרים, עוגות מצות כאילו חמץ כי גירושו ממצרים. למה אומר בעל הגדה, זה לחם עוני שאכלו אבותינו ממצרים? זה לא לחם עוני שאכלו אבותינו ממצרים. זה בגלל רק שיצאנו ממצרים, זה היה לנו לחם עוני. לא כן, זה לא היה לחם עוני. איזה, מאיפה זה בא לחם עוני? אלא, דבר גדול מיוחד. תארו לכם, עם ישראל, היו במצרים, הם אכלו באמת מצות. למה? המצרים נתנו להם כוונה לאכול מצות בשביל 200 שנה לאכול מצות, שלא יאכלו הרבה. למה? עד שהמצה מתעכלת בבטן זה לוקח זמן, שלא יאכלו הרבה. אז לכן נתנו לנו לאכול מצות. אבל אחר כך עם ישראל חיכו לרגע הזה שכבר הפסיקו לאכול מצות, הם יוצאים ממצרים ויופו את העוגות אשר יוצאו ממצרים, עוגות מצות! עוד הפעם מצות חזר להם. איך זה אפשר? עוד הפעם מצות? הם רואים שזה הכל עילת העילות וסיבת הסיבות. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כנולותייך. איזה חסד גדול שעשית עמי, שעצנו ממצרים. איזה דבר גדול מאוד מאוד. מאוד מאוד. לכן אנחנו קוראים לזה, הקדוש ברוך הוא קורא לזה מצות, שעם ישראל, איך לקחו את הכל באהבה. ואנחנו קוראים לזה חג הפסח, שהקדוש ברוך הוא פסח על הפתח. ופסח זה פירושו חמל. הקדוש ברוך הוא הציל אותנו. אז בעזרת השם, על היום הזה, כדי לנצל כל רגע, למה אם לא היינו יוצאים עוד רגע אחד מצרים, היינו נטמעים במתת שערי טומאה. רואים כמה רגע זה חשוב, הלילה הזה כל רגע שווה יקר, צריך לנצל אותו. ועכשיו אתם יודעים, עכשיו זה בערב פסח, אחרי שאדם חוזר מהשיעור, הולך לבית, אוכל את הסעודה האחרונה של החמץ, אם יש לו, ואם לאו, הולך ועושה שריפה ביעור חמץ, לבער את החמץ וגם את העץ הרע שיש בתוכנו, לשרוף את החמץ, ללכת, לקחת את הכל, לשרוף את הכל כמו שצריך, לקיים מצוות שריפה, ואחר כך להיבטל כל חמירה דייקה ברשותי, לחזיתה עוד לא חזיתה, דיברתה עוד לא בערתה, לבתי ולהיבא כהפרד הערעה. ואחרי כל זה, מי שלא מכר את החמץ, צריך למכור את החמץ, לא לשכוח. גם זה טוב, היום הזה, להגיד את הסגולה הגדולה של רב שמשון מאוסטרופוליה. אתם יודעים, שזה כתוב על זה הסוד הנורא, אפילו פעם אחת בשנה, בפרט בערב פסח, מובטח לו שינצל באותה שנה מכל מכשול וממיתה משונה, ושום אדם לא ימשול בו, וכל אויביו יפלו תחתיו, והוא על במותם או ידרוך, בכל אשר יפנה השכיל ויצליח, עד ביאת הגואל אמן סלע. ואתם יודעים שכותב אריה אז מרגליות, שכל מי שאמר את המכתב של רב שמשון מאוסטרופוליה בשואה, בערב פסח, לא קרא לו ניצול. זה פלא, ניצול. ככה מספרים על הרבה, שהם זכו להגיד, אומר רב שמעון מאורלוי, היה אומר את זה כל שנה, בשנה האחרונה שלו, הוא לא הספיק להגיד והוא נפטר. אבל רואים שזה דבר גדול, לומר, גם זה טוב לומר מה בסעות.
כתבו המקובלים, זה טוב לומר את המם מסעות שננצל ממקרים רעים, בפרט מחולי המגפה, מכל מיני אסונות, מכל מיני בעיות, אז זה דבר גדול. אז הנה עכשיו אנחנו הולכים לקראת הלילה הקדושה הזאת בעזרת האל ובשועתו, כולנו בעזרת השם באהבה וחיבה. אתם יודעים מה שאומר, איך הם עשו לאבותינו צער, למה אוכלים חרוסת למשל? חרוסת זה זכר לטית, אבל אומרים רבותינו, קרפס זה פרך 60, חרוסת זה 60 יצאו לחירות, חירות 60, 60 מעם ישראל יצאו לחירות, 60 ריבו, יצאו כולנו לחירות, לכן חרוסת זה אותיות סמך חירות, ש60 יצאו לחירות. אבל עכשיו את רואים, כשאוכלים את המרור, זה זכר למררו חייהם, לאכול אותו דרך, לא אוכלים אותו דרך חירות. למה זה אנשים שמררו את חיי אבותינו? אבל כשאדם אוכל את המרור עם המצאה, אוכל את זה דרך חירות. למה? אבל זה גם זכר לצרות. אלא זה העניין. העניין הוא שזה, עכשיו זה בא מעוטף בחסד, במצא, מכל צרה הצילני. אז לכן אפשר לאכול אותו דרך חירות. המרור הזה עטוף בחסד, הוא עטף לנו אותו בחסד. ולכן המתיקות במצב שיש לחץ, אתה מבין, הרבה פעמים אדם בלחץ. לא? ידע לו, הלחץ עטיות הצלחה. יש, השורש של טיבת הצלחה זה לחץ. כשאדם יודע להיזהר בהכל, אז יש לו לחץ. אז ידע לו שזה בא הצלחה. אדם תמיד ייקח את הכל מן השמיים, הכל לטובה ולישועה, ולעשות את הכל היום, הלילה הזה להיות רגוע, לא לכעוס, הכל בנחת, הכל שאדם יכין מראש, מקדם, והכל יסתדר לטובה ולברכה בעזרת השם, שיהיה ישועה בכל בתי ישראל. אתם יודעים, היום נוהגים לעשות סיום מסכת של בכורות, ואיתנו נמצא